No one will save you, סרט מדע בדיוני אימה חדש של הולו שמאיזושהי סיבה ממשיך את הטרנד הדי מרגיז של הולו של לשחרר סרטים לא רעים בכלל שלגמרי מתאימים לקולנוע ולהוציא אותם ישירות לסטרימינג זה קרה עם טרף הפריקוול המאוד מפתיע לטובה לטורף וזה קורה גם עכשיו עם No one will save you שהוא סרט אימה מדע בדיוני, תחשבו מפגשים מהסוג השלישי, פוגש את סיינס זה לא ספוילר, זה לגמרי בטריילר פלישת חייזרים. בנוהל מול סייביו יש הברקה מאוד מעניינת שזה מינימום דיאלוג, לדעתי יש משפט או משפט וחצי שנאמרים בכל הסרט. לפרקים כאילו רציתי עוד איזשהו קצת דיאלוג, אבל אני לגמרי מכבד את ההחלטה של התסריטאי הבמאי בריין דאפילד. זה הסרט השני שלו שאני רואה כבר ואני מאוד מרוצה ממה שאני רואה, הקודם היה Love and Monsters, ובסרט הזה הוא באמת עושה אחלה אחלה עבודה, הוא מעמיד פה כמה סצנות מתח ואימה. נהדרות עם אשכרה הקפצות ומתח, עיצוב חייזרים פנטסטי, באמת סרט שלגמרי הפתיע אותי לטובה ואני רק חייב לתת איזושהי מילה קטנה על הסוף, בלי ספוילרים כמובן. זה סוף מעניין על גבול המעורר מחלוקת, יש בו בחירה מוסרית שהיא לאו דווקא... בוא נגיד טיפוסית. אני אהבתי, גם אם אני לא בטוח שאני מסכים עם הרעיון המוסרי שעומד מאחורי הבחירה הזאת בהקשר של הדמות הראשית, וזה כל מה שאני אגיד, אבל אני כן מוריד את הכובע על הבמה היא שהלך עם זה עד הסוף ולא מתנצל על, ה על הסיום הזה, שאני לגמרי יכול לראות צופים שיגידו גם לא הבנתי מה קרה שם וגם אם הבנתי אני לא מרוצה ממה שראיתי. ואני גם יכול לראות את הצופים מהצד השני, אני קצת יותר במקום השני. זה לא משנה את העובדה שבאוברול זה יופי יופי של סרט, ואני באמת לא מבין את הולו, למה הם מוציאים את הסרטים האלה ישירות לטלוויזיה, כשיש לנו מסכי קולנוע, וזה לחלוטין סרט שיכול לעבוד נהדר בקולנוע. אבל ככה זה ב-2023, הכל מטומטם. תודה רבה, תראו סרטים, תהיו נחמדים, יאללה ביי.